כזאת. הוא אומר שיש לו מה שנקרא פוסט-טראומה. מה זאת אומרת פוסט-טראומה? זאת אומרת, קרה לך איזה טראומה, ועכשיו אתה חווה את הטראומה. כן, פגעו בך פעם, איבדת האמון, אתה לא יכול לתת אמון, אתה פחד שיבגדו בך, כל הסיפור. הוא שואל, איך להתמודד? מה לעשות? פעם קרה לו דבר רע. נגיד שהלכת ברחוב ונשך אותך כלב, ועכשיו אתה מפחד מכלבים. אז איך מתמודדים עם זה? הוא אומר, אולי באמת יקרה לי דבר רע? אז מה התשובה? התשובה היא נכון, אולי באמת יקרה לך דבר רע? וגם אם לא היה קורה לך, וגם אם הכלב לא היה נושך אותך, עדיין יכול להיות שפתאום הכלב ינשך אותך. המציאות היא שבאמת יכול לקרות לך דברים רעים, זאת האמת. והדרך להתמודד עם זה, זה על ידי זה שתצליח להתמודד עם זה שיכול להיות שיקרה לך דברים רעים. אם תצליח להגיע למקום שבו גם אם קורה לך דברים רעים זה בסדר, אז במילה הצלחת להתמודד גם עם פוסט טראומה שלך, ואם לא, אז לא. כי היו אירועים בעבר. רגע. מה הבנת את התשובה? אתה אומר, אני צריך לקבל את זה שיקרו לי דברים רעים. ואם לא, תגיד לא, אני לא מוכן שיקרו לי דברים רעים, אז מה זה אומר? שאתה תמיד תפחד שיקרו לך דברים רעים, ואין לזה פתרון אחר. רגע, זה הבנת? כן, אבל שאלה היא איך מיישמים, כי איך מיישמים את זה? לא, לאור מה שאני אומר עכשיו, כי נגיד היה... רגע, חכה, איך מיישמים את מה? זה שלא תפחד שיקרו לך משהו רע. נגיד היה לי משהו רע, והרגשתי, אני זוכר בחוויה, יש לי זה בזיכרון, אני רוצה לתת דוגמה. תחושה מאוד מאוד לא טובה של חוסר אונים באיזושהי חוויה. אני רוצה לתת דוגמה, אני אתן דוגמה. אז אני יכול לא לפחד, כי יש לי זיכרון. אני אתן דוגמה, להגיד בן אדם שההורים שלו נטשו אותו. בגלל שהם נטשו אותו, אז מאותו יום הוא בטראומה שנטשו אותו, הוא לא רוצה לבודד, עכשיו הוא לא יכול לתת אמון באנשים, וסיפור סיפורים. מה הפתרון? תשובה היא שאין איזה פתרון. מה זאת אומרת? אם אתה מפחד שנטשו אותך, אז במקרה ההורים שלך גרמו לזה שתפחד שנטשו אותך. אבל גם אם הם לא היו נוטשים אותך, עדיין קיים הפחד המוצדק שאולי נטשו אותך. זאת האמת. והדרך היחידה להתמודד עם זה, זה על ידי זה שאתה לא מפחד מזה שינטשו אותך. ובו זמנית אתה גם כן נמצא בצמצום שבו אתה לא רוצה שינטשו אותך. זאת אומרת, נגיד שאתה בזוגיות, אז מצד אחד אתה מאוד לא רוצה שינטשו אותך, ומצד שני אתה לא מפחד שינטשו אותך. כי יש את שני הצדדים, אתה גם לא מפחד שינטשו אותך, אבל אתה גם לא רוצה שינטשו אותך. זה דבר מפוך. אתה גם באחדות שבו הכל אחד לא אכפת לי, מקרה לי דבר רע, וגם בנפרדות שבו לא הכל אחד, ואני לא רוצה שיקרה לי דבר רע. יש את שני היבטים. במקרה ההורים, הסיפור הקודם, במקרה הוא היה טריגר שעורר אצלך את ההתבוננות בכך שאפשרי שיקרה לך דבר מסוים שנתפס בעיניך כרע. אבל זה רק טריגר. אבל זה היה קיים גם קודם. גם אם ההורים שלך לא נוטשים אותך, עדיין יכול להיות שפתאום להקופץ לך, ואולי נטשו אותי. אותו דבר. אני אומר עוד משהו. כי... אני אתן לך דוגמה. נגיד שבעבר חווית איזה משהו מסוים, ואתה חווית חוסר אונים, נכון? לא, חווית נגיד באירוע מסוים, סבל נוראי... מה חווית בדיוק? איזה תחושה? שימו לב, סבל היא תחושה כמו... אמרתי לה, תביאו, אנשים משוגעים פה ומה... לא, אבל מה חווית? למה זה עליך רע? כי מה חווית? את השיגעון של העולם? לא, אני... נגיד, הילד... אני חושבת שאני... אני הייתי תחת איום מסוים. תשובה. הדרך היחידה להתמודד עם זה, זה על ידי שתגיד, גם אם אני אנזק, גם זה טוב. ואין פתרון אחר. אוקיי, אבל אם אני חוויתי... כי תמיד תהיה אופציה שאולי תנזק. אי אפשר למנוע את המחשבה. יש תמיד אופציה. אני משתדל באמת לעשות את זה, להגיד לעצמי, אוקיי, כאילו, תמיד לקחת בחשבון שיכול להיות זה, או הדבר הזה, ולקחת בחשבון תמיד. כי הכל באמת אפשרי. כי זה נכון. אני לא יודע אם יש נכון, אז אני כבר אחרי מה שקרה, אני כבר אומר, הכל אפשרי. זה נכון. שום דבר, הכל בערבות מוגבל, אני לא יכול לדעת מה יהיה. נכון. אבל, לאור זה שחוויתי באיזושהי חוויה, סבל נוראי, אז זה כאילו נחקק בזיכרון. חווית, איך אני יכול לדעת שזה... תשובה, חווית כי לא צפית. וגם אולי כאילו רציתי, כי לא רצית, אבל עכשיו שאתה ילד גדול, אתה מבין שזה העולם, ושיש בו טוב ורע, ושכל האופציות קיימות, ויש לך שכל, ואתה קולט שאם אתה לא תקבל את כל האופציות, זה לא יעלים אותם. אני גם אמרתי גם שיש דברים שקוראים ברצון, וצריך להתעסק ברצון, ואולי לא לרצות את הרצון. נכון. לא יכול לעזור, זה עוזר, עובדה, זה עוזר. כן, זה חדש. כן, זה חדש או מחודש. את זה הבנו את הנושא הזה? שאלות על הנושא הזה? ואיך כאילו, עוד משהו, כאילו, איך אתה... אם צריך להשכיח איזשהו זיכרון עבר, או מחווה מאוד רעה... לא צריך להשכיח שום דבר.
אם קרה לך משהו רע, אתה צריך לזכור אותו בדיוק כמו שאתה צריך לא לזכור אותו. זאת אומרת, אם תזכור אותו, תזכור אותו, לא תזכור אותו, לא תזכור אותו, אין לו שום... כאילו אם קרה לך משהו רע, איך אתה תדע שלא יקרה לך שהוא כזה רגע שרע? אתה לא תדע, אתה לא תדע. אתה תדע שהוא יקרה לך ושאתה תקבל גם אותו. ואז שתקבל אותו זה כבר קצת... אז הוא לא, נכון, אז הוא לא תדמה. נגיד לדוגמה, בפעם הראשון שגילית שאתה רעב, אז הלך מאוד רע מזה שאתה רעב. ואחר כך למדת שאתה תמיד תהיה רעב, ועכשיו תמיד רע לך מזה שאתה רעב. אבל אף על פי כן אתה מכיל את זה בפרספקטיבה אחרת, כי אתה מבין שאתה חייב להיות רעב. טוב, הנושא הובן. הדוגמה יפה. אה? לא, אבל בדוגמה הזאת אתה עדיין תמיד... כן, היא מוגבלת, אבל... פתאום קלית הרגע, אז אני צריך לעבוד כל חודש. אוקיי, גם עכשיו אתה עובד, גם עכשיו אתה יודע שאתה צריך לעבוד כל חודש. יש לי רגע טראומטית. מה? רגע טראומטית, העובדה שחבתי שהייתי רעב. כל חיסרון זה טראומה. טראומה בעוצמה, לא צריך, אל תתפס לי לטראומה. כל, זה כמו שדיברנו על איזה נושא, ואחד אמר, לא, זה לא פחד, זה חרדה. לא חרדה, מה זה משנה, פחד חרדה? זה אותו דבר. כאילו, זה לא משנה, זה על אותו סקאלה, אתה מבין? זה רק בעוצמה, זה הופך להיות טראומה, אבל כל אי-שביעות רצון זה... דוגמה, ישב, דוגמה, דוגמה, דוגמה. בפעם הראשונה שהתיישבתי לכיסא הזה, חשבתי שהוא יותר נוח. חשבתי שהוא לא נוח, כמו שציפיתי. עכשיו, עד עכשיו אני בטראומה. איך זה יכול להיות? אלא מה? שאני מקבל את זה, זה חלק נכון, יש מגבלה. וזה צמצום. זה טראומה רגשית, זה טראומה... יש חרדה מודחקת, הכוונה היא... לא, אז עכשיו אתה מנסה לנתח לי. אני רק באתי להגיד, זה לא משנה, אני רק מנסה להסביר. לא, לא ניתוח מבחינת זה, מבחינת זה עצם זה... אני רק בא להסביר שלא, אני בא להסביר, הוא ניסה להפריד לי שזה לא טראומה. זה רק בעוצמה, מה זה טראומה? זה רק עוצמתי. זה כמו מישהו אמר לי, ומה אני אעשה אם אין לי חרדות? ואם אין לי חרדות? ואז אתה חייב לדבר איתו קצת, אז הוא אומר, אתה יודע, גם לי יש חרדות. אתה מבין? אז הוא אומר, לא, אבל מה זה חרדות? כל דבר שאתה לא רוצה שיקרה, זה חרדה. כמו שאני אומר, זה ההדחקה של בדרך כלל אנשים, שבעצם כל האופציות תכלס אפשר ללמוד, והכל יכול לקרות בכל רגע. אז כל אחד בעצם מדחיק את החרדה הזאת בצורה כזאת אחרת, והוא חי איתה. וכשזה בעוצמה גבוהה, אז הוא קורא לזה חרדה, ותכלס היא תמיד נמצאת. בוא נסכם את זה ונאמר, שכשאתה לא יודע מה לעשות, הכי טוב זה לברר מה האמת. אם אתה מפחד שאולי תהיה רעידת אדמה, פשוט תברר מה האמת, האם באמת יכולה להיות רעידת אדמה? אם תברר, מה תגלה? שבאמת יכולה להיות רעידת אדמה. ואז אתה תפחד עוד יותר, תגיד, רגע, עכשיו תגיד לי שבאמת יכולה להיות רעידת אדמה. ואז תברר ותגיד, רגע, אבל למה אני מפחד? כי אני לא רוצה למות. ואז תברר, ומי אמר זה רע? זה באמת רע זה זה? אז תגיד, לא. אז זה גם יכול להיות רעידת אדמה, וגם יכול להיות שאני אמות, וגם זה, גם זה חלק מהרצף. בסוף בכל מקרה אני אמות, גם בלי רעידת אדמה. הבנו? אה? כן, אתה אומר, פעם בה שתהיה, תקבל את זה. לא, למה אתה תקבל? אמרתי, תברר מה האמת. לא, כי אמרת לו קודם, כאילו, אוקיי, אתה תפחד שאם תשאול לך, יכול להיות אותו, תשאול אותך בעתיד. תקבל את זה. ואיך תקבל את זה? על ידי שתברר מה האמת, האם זה רע שנוטשים אותי? כי אתה מאמין, בן אדם מאמין שזה רע שינטשו אותו, והוא מאמין שלא ינטשו אותו. אז הוא מגלה, רגע, מי אמר שלא ינטשו אותי? אולי ינטשו אותי? אז רע לו. אני אומר, כן, ותבדוק, מי אמר שאסור שינטשו אותך? אולי זה טוב. הבנת? וזה אומר שלא שמעת את ההרצאות של אתמול. עדיין. כן, אתמול. אתמול עשיתי וידאו ולאתי אותו לאתר, ואתה עוד לא שמעת אותו. אתמול, אתמול, כן. לא, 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 לא. בכל מקרה, בדיוק אתמול דיברנו על נושא ספציפי זה, וזה סימן שעוד לא שמעת אותו. ראינו, ראיתם עכשיו קלטנו עוד מידע על הבן אדם. קלטנו שהוא לא נכנס. זה יכול להיות ששמע, אבל לא תסבר אותך. יכול להיות שהוא מסל את האתר. עכשיו פתאום שאתה מלא וידאו חוסר מפגשים. עכשיו גילית דבר חדש. כן, אבל אני רואה שלא בדקת קודם, כי אם היית יותר סקרן מטבעך, היית נכנס, אני אומר, יש דבר חדש. אתה אומר, לא, אני מאמין שאין מצב שהוא... אה, זה חדש מהיום? אתה האמנת. לא, חדש מתמול בלילה. בלילה יש לגעי, כאילו, אז הלווידאו הזה נקרא. כן, אז הלווידאו נקרא על פחד קיומי, חרדות קיומיות. שניים כאלה. כן, כן, לא, במקרה אתמול, אז...